שלום לצהריים טובים, אני נמצא כאן עם סשה. שלום יהושע. לסשה יש כמה שאלות על הזמנת בת זוג זרה לישראל והסדרת מעמדה מול משרד הפנים. תודה רבה יהושע. לדוגמה, יש לי בת זוג מאוקראינה שאנחנו מכירים מספר שנים, דיברנו ברשתות באתרי היכרויות, נפגשנו פעם אחת, ועכשיו אני חושב שאנחנו בשלים להזמין אותה לארץ. אז קודם כל מזל טוב, ברכות, יכול להיות שמצאת את בחירת לבך, אבל בכל זאת, כן יש לכם דרך לעבור והתמודדות מול משרד הפנים על מנת עבורה לקבל מעמד חוקי בישראל. אז דבר ראשון, אתה צריך להבין שלמרות שאוקראינים יכולים כעיקרון להיכנס לארץ בלי שום בעיה, בלי ויזה מראש, בגלל שהיא באה להתאחד איתך בן זוגה הישראלי, מאוד מאוד כדאי להסדיר את הכניסה שלה לארץ מראש, ולא שהיא פשוט תיכנס כתיירת. Okay. קודם כל יש לי מספר שאלות, בעצם כמה פעמים נפגשתם? פעם אחת סך הכל, אבל זה היה כמעט חודש שהיינו יחד באוקראינה. ולפני כמה זמן זה היה? לפני שנה בערך, עוד לפני ההתפרצות. של הקורונה, כן. כיום באמת אזרחי אוקראינה ובכלל מאוד מאוד קשה להיכנס לישראל, ואנחנו מקווים שזה יעבור בקרוב. אז מה שאתה צריך לדעת זה שאת כל ההליך הזה עושים בעצם מול משרד הפנים. הסניף הקרוב למקום מגוריך, איפה אתה גר? בערד. אז אתה תצטרך ללכת למשרד הפנים בבאר שבע, לפתוח תיק להזמנת בת זוג זרה, אתה תקבל איזשהו תאריך עוד מספר חודשים, ועד אז מאוד כדאי להכין את כל המסמכים הנדרשים. אלה מסמכים מדובר? אוקיי, אז מדובר במסמכים שקשורים אליך, מסמכים שקשורים אליה ומסמכים שקשורים לקשר ביניכם. אז אלה שלושה סוגים של מסמכים. אני הייתי אומר שהמסמכים הכי מסובכים זה המסמכים שמגיעים מחול בעצם. היא צריכה להביא מסמכים מאוקראינה, הם צריכים להיות עם החותמת הפוסטים, גם מתורגמים לעברית, לשלוח אותם לארץ בשביל שלך יהיה אותם להציג מול משרד הפנים. מסמכים שקשורים אליך, אלה המסמכים שמוכיחים בעצם שמרכז החיים שלך בארץ, שיש לך דירה שיש לה לאן להגיע בעצם, שאתה גם יכול לפרנס אותה, שיש לך עבודה, כל מיני חשבונות על הדירה, מים, חשמל, ארנונה, וגם מסמכים לגבי הקשר, שאלה מסמכים מאוד חשובים. אז כבר עכשיו מאוד מאוד כדאי להתחיל לאסוף מסמכים להוכחת הקשר. אני מקווה שכן יש לכם מסמכים ובוודאי יש לכם תמונות מהביקור האחרון באוקראינה, אבל מלבד זאת אפשר להתחיל לשמור התכתבויות, איך אתם בעצם מתקשרים אליכם, בדרך כלל בוואטסאפ או בפייסבוק? הכרנו למעשה ב-VK שזה הפייסבוק הרוסי, והרבה מההתקשרויות שלנו זה שם. אוקיי, אז לא משנה איפה זה, אבל בדרך כלל האתרים האלה או אפליקציות שומרים היסטוריה של התכתבויות, אז אם לא, אז צריך להתחיל לשים לב לזה, אבל בכל אופן מאוד מאוד כדאי להראות שיש לכם קשר רציף, שאתם מדברים כל יום, כותבים אחד לשני גם תמונות מהביקור האחרון, ולהתחיל לחשוב בעצם איך אתם רוצים להציג את הקשר ביניכם מול משרד הפנים. גם כן תצטרכו להביא מכתבים מחברים או משפחה שמעידים על זה שהם יודעים שאתם זוג. אז אני לא יודע עד כמה אתה מכיר את המשפחה שלה או חברים, או היא אותך כנראה לא עד כדי כך. מה קורה אם המשפחה והחברים בישראל לא מכירים אותה כי היא לא הגיעה לישראל עדיין? נכון, אז הם כן יכולים פשוט לכתוב איזשהו מכתב שהם יודעים שאתה הכרת מישהי ואתה מאוד אוהב אותה ואתה מספר להם עליה, ושהיא בקרוב תגיע, וגם משפחה, הרבה פעמים משפחה יעזרו וישמחו לכתוב כאלה מכתבים. בכל אופן, מכינים את התיק, ניגשים למשרד הפנים, מבקשים את הכניסה שלה. יכול להיות גם שיערכו לכם רעיון, קוראים לזה רעיון סימולטני. אותך ישאלו שאלות
במשרד הפנים בישראל, אותה ישאלו סברה של שאלות דומות על הקשר בשגרירות ישראל באוקראינה. ואיך אנחנו מתכוננים לרעיון הזה? זהו, זה מאוד מאוד חשוב. אי אפשר כמובן לדעת בדיוק איזה שאלות אתם תשאלו, אבל כן כדאי שאתם תכירו אחת השני טוב, ותדעו בעצם לענות על שאלות אחת על השנייה. כמובן שזה לא יהיה כל כך פשוט, אתם אף פעם באמת לא גרתם ביחד תחת קורת גג אחת, אבל בכל אופן אתם יודעים, כמובן, אחרי כל השיחות האלה, אתם יודעים היטב אחת על השנייה, וגם איך הכרתם, שאלות בדרך כלל די בסיסיות. אחרי שאתם עוברים בשעה טובה את השלב הזה, היא תיכנס לארץ, בהתחלה כתיירת, ואחרי זה תעבור מה שנקרא את ההליך המדורג, עד לקבלת אזרחות ישראלית בסוף התהליך. תודה רבה, ישועה. בבקשה, אז אם אתה צריך עזרה, יש לך עוד שאלות, אתה יודע לאן לפנות.